אנחנו נשכח מאיפה באנו? אנחנו נשכח, אחים יקרים, מאיפה באנו? נשכח לאן אנחנו הולכים? דע מאין באת? ולאן אתה הולך? יום אחד, מאיפה שבאנו, צריכים לחזור לאותה נקודה, אחים יקרים. לאותו מקום. לאותו מקום בדיוק. הקדוש ברוך הוא הטביע בך את חותמו. שחתם זה צהב בעוד ברית קודש, יש חותמת בבשר שלנו שאנחנו יהודים. השבוע הראה לי הבן שלי רבי שמואל, רבותיי, מישהו עשה מחקר במכון ויצמן, תקשיבו טוב, מביל. הוא אומר, עקבתי אחרי ה-DNA בגוף האדם, DNA כמדומני הוא אמר. הוא אומר, אתה רואה, עקבתי מיקרוסקופים כאלה שמגיעים ממש לראות דברים ממש קטנים. ואני רואה שיש ב-DNA כאלה משולשים מחוברים, כל עוד מחוברים האדם חי. ברגע שזה התנתק, האדם מת. הוא אומר, עקבתי אחרי הצופן שלהם. הוא אומר, והצופן שלהם היה ככה. כולם, אחד אחרי השני, 10-5-6-5, 10-5-6-5, 10-5. הוא אומר, לא הבנתי מה זה. פתאום הבנתי, 10-5-6-5, י-ק-ו-ק. הבעל הבית שעשה מוצר, הוא חתם את השם שלו על המוצר. ראית מדין צ'יינה? זה מדין בורא עולם. יודקה ווקה. אח שלי חותמת בגוף שלך שאתה יהודי. אתה הבנת את זה? חותמת מי עשה אותך. לא כתוב מדין צ'יינה? ולא כתוב מדין ג'רמני? לא. מדין בורא עולם, אח שלי. יש כאן בעל הבית יודקה ווקה בתוך הגוף שלך זורם. 24 שעות. אתה שכחת מי אתה? כדאי לך להיזכר. תתחיל להבין מי אתה ולאן אתה שייך. רבותיי, בואו נבין. העולם הזה נגמר יום אחד. והוא עובר מהר מאוד. מהר מאוד. האמינו לי, אין לכם מושג. טס!